do grupo Vex Taza. Tensão, Lema Sudi, achava que a doa de Al-Khawazi, Mula Kale, tensão, Masudi. כדור טוב לבוקולי, מסודי, איזו הנעת כדור נהדרת של מכבי חיפה, אנדרסון, אלדה, אגרלשווילי, אולרה, לדירסון, רואה את קטן חופשי בצד שמאל, אלדה ביירה, כדור אצל אנדרסון, עכשיו אגרלשווילי, דירסון, כדור הולך לבוקולי, בוקולי מנסה להכניס את קולה אותי, קולה אותי עובר את קול! שלוש אחד מכבי חיפה! איזה מבצע יוצא מן הכלל! רוברטו קולאוטי עושה שלוש אחד בזכות מכבי חיפה! אנחנו שתי דקות בלבד אחרי שבוקולי כבש את השני ופרננדז רואה את השלישי ברשת של אוקסה. תראו את הכדור הנהדר הזה כאשר בוקולי השלישי שלו העונה באירופה ומכבי חיפה של הדקות הראשונות במחצית השנייה שונה לחלוטין מאותה קבוצה שראינו כאן במחצית הראשונה ועכשיו הצהוב מונח לעברו של פדרטי.